לא הרבה מדברים על זה, אבל ב7 לאוקטובר נחטפו אנשינו, ואנחנו חייבים כל רגע להקדיש להם. בזמן שאנחנו חיים את החיים הרגילים שלנו, אין שם, ואף אחד לא יודע מה עלה בגורלם. אז אני רוצה להקדיש את ה60 שניות האלה להם, לאלה שצריכים לחזור הביתה. ציור פשוט שבאמת שכל אחד יכול לעשות, ציור חשוב. השתמשתי בגבנה אפור, צהוב וסגול, שייצא קירות כזאת. חשוב ממש לזכור בכל רגע שהם לא איתנו בבית, שהם נמצאים שם, וחייבים להחזיר אותם הביתה. אז שכל אחד יפתח את המחברת שלו וייצר את הציור המשמעותי הזה, כי זה חשוב. עם ישראל חי. חכו לתוצאה בסוף ותגידו אם אהבתם. וזו התוצאה. ביי.